חוץ מהמחל ולמשים מלאכתו אשר עשה ושבו במשים מכל מלאכתו אשר עשה דבר אחד המצווה שיקדיש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות אלה מועדי השם קרא קודש אשר תקראו אותם במועד המדבר משה את מועד השם אל בני ישראל ספרים מרנן ברוך אתה השם אלוהינו לחלום בורא פרי הגפן ברוך אתה השם אלוהינו לחלום אשר בחר בנו מכל העם ורוממנו מכל אשר וקיצרנו ומצוותיו ותיתן לנו השם אלוהינו באהבה מועדים ושמחה חגים וזמנים ששון את יום חג המצות הזה את יום מקרה קודש הזה זמן חירותנו בעבור מקרה קודש תחיל את מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים מועדי קודשך בשמחה וששון התחלתנו ברוך אתה השם קדש ישראל והגרמנים טוב רוחה הלילה זה כולו מעתה, הלילה זה כולו מעתה, שבכל הלילות הלוך